שלום חבר'ה, זה הוואווי P30 Pro שלי שאני מאוד אוהב ואני איתו כבר כמעט שנה. לאורך השנה הזו התקנתי די הרבה אפליקציות על המכשיר ורובן לא החזיקו מעמד לאורך זמן ובסוף החלטתי להסיר אותן. אבל היום החלטנו לחלוק איתכם 5 אפליקציות שאנחנו חושבים שצריכות להיות לכל מי שיש לו מכשיר אנדרואיד. כאמור, אלו אפליקציות לאנדרואיד בלבד, אם תרצו שנעשה סרטון דומה לאייפון, תשאירו לנו בקשה בתגובות לסרטון. בואו נתחיל. ונתחיל עם My Passwords. בכל פעם שאנחנו נרשמים לאתר או לשירות חדש, אנחנו מתבקשים להזין שם וסיסמה, ואם אתם כמונו, אחרי כמה זמן אתם כבר לא זוכרים באיזו סיסמה השתמשתם לאיזה אתר, ואתם נאלצים כל כמה זמן ללחוץ על I forgot my password כדי ליצור סיסמה חדשה. כאן נכנסת לתמונה אפליקציית My Passwords Password Manager שמאפשרת לכם לשמור במקום אחד את כל הסיסמאות השונות שלכם. אתם מזינים לתוך האפליקציה את שם האתר, את שם המשתמש והסיסמה שלכם ואם אתם רוצים גם הערות נוספות, והאפליקציה שומרת לכם את כל הסיסמאות השונות בצורה נוחה ומסודרת. אגב, לאפליקציה הזו אין בכלל גישה לאינטרנט, כך שכל המידע שלכם נשמר בצורה מאובטחת על גבי המכשיר עצמו. אז אם נמאס לכם לנסות לזכור את כל הסיסמאות שלכם, האפליקציה הזו תזכור את כולן בשבילכם, ואתם רק תצטרכו לזכור סיסמה אחת, את זו שמאפשרת לכם להיכנס לאפליקציה. גרסת הפרו אגב, שעולה 19 שקל, מוסיפה עוד שלל אפשרויות כמו כניסה לאפליקציה באמצעות טביעת אצבע, גיבוי המידע על גבי המחשב שלכם ועוד. מומלץ. האפליקציה הבאה שאנחנו רוצים להמליץ עליה, בעיקר למי שיש לו מכשיר עם מסך OLED, היא למעשה Wallpaper, או בעצם כמה רקעים של חברה בשם Maxelus. אנחנו ממש אוהבים את הרקעים שלהם שמצליחים לשמור על איזון בין להיות מעניינים לעין, בלי להסיח את הדעת יותר מדי. לחברה יש הרבה רקעים שונים, אבל אנחנו נתמקד בארבעה שאנחנו ממש אוהבים. הראשון נקרא פשוט AMOLED Live Wallpaper, והוא מציג לכם מין להקה של קווים שמעופפת ברחבי המסך ומגיבה גם לאצבע שלכם. בגלל שמסכי OLED לא צורכים חשמל בשביל להציג פיקסל שחור, הוולפייפר הזה וגם האחרים לא זוללים יותר מדי סוללה, אפילו שהם אנימטיביים. הרקע השני נקרא בלוב, והוא הרבה יותר רגוע. מדובר בצבעים מאוד נעימים לעין שפשוט מתערבבים אחד עם השני כמו איזה מנורת לבה. הרקע השלישי נקרא Neon Line והוא מציג קווים דקיקים שחוצים את המסך לאורך, לרוחב וגם לעומק המסך, ומה שנחמד בו זה אפקט הפארלקס המצוין שלו שמגיב לתנועה של הטלפון. ואחרון והחביב ביותר לטעמנו הוא Beta Fish, שהוא דג יפהפה שחי לכם בתוך הטלפון ושוחה להנאתו. כל הרקעים שהצגנו כאן חינמים להורדה, אבל תוכלו גם לשלם 3.80 שקלים כדי לפתוח את כל האפשרויות של כל אחד מהם ולהתאים את הרקע לטעמכם האישי. האפליקציה השלישית שלנו להיום יחסית מוכרת, אבל מסתבר שלא מספיק אנשים מתקינים אותה, וחבל. Find My Phone תאפשר לכם למצוא את הטלפון שלכם, לא משנה איפה שכחתם אותו, איפה הוא נפל לכם, או מי חלילה גנב לכם אותו. ברגע שהתקנתם את האפליקציה של גוגל על המכשיר ונתתם לה את ההרשאות שהיא מבקשת, תוכלו לאתר את המכשיר שלכם על גבי מפה, מכל מחשב, ברמת דיוק מאוד מרשימה. כמו כן, יש לכם את האפשרות לנעול את המכשיר ולהציג עליו הודעה למי שמוצא אותו, או במקרה והוא באמת נגנב, למחוק אותו לחלוטין כדי שלגנב לא תהיה גישה למידע שיש עליו. ובמקרה ואתם לא מוצאים את המכשיר והמפה מראה לכם שהוא נמצא ממש לידכם, תוכלו בלחיצת כפתור לגרום לו להתחיל לצלצל, אפילו אם הוא על מצב שקט, כדי שתוכלו למצוא אותו גם אם הוא נפל מתחת לספה. שוב, אפליקציה מוכרת, אבל בהחלט אחת שתציל אתכם ביום שהטלפון שלכם ייעלם. ועכשיו, סיידשף. אנחנו מודים, האפליקציה הזו לא מותקנת לנו הרבה זמן על הטלפון שלנו, אבל כל כך התרשמנו ממנה שהיינו חייבים להכניס אותה לרשימה. אם תמיד רציתם לדעת לבשל, או כמונו פשוט רציתם לגוון קצת יותר במתכונים שלכם, סיידשף תעזור לכם לבשל טוב יותר, מגוון יותר, ואם תרצו גם בריא יותר. כשאתם מתקינים את האפליקציה, היא תשאל אתכם אם אתם אוכלי בשר, צמחונים, טבעונים, פלאו וכו', וגם תבקש מכם לציין אם אתם סובלים מאלרגיות או רגישויות. תוכלו לבחור אם אתם רוצים לאכול בריא, לאכול בתקציב, ללמוד לבשל או לתכנן את הארוחות שלכם טוב יותר, ואז האפליקציה גם תאפשר לכם לבחור את המאכלים האהובים עליכם. אחר כך היא תיקח את כל הבחירות שלכם ותציע לכם שלל מתכונים שמותאמים בדיוק לכם.
אחרי שתבחרו מתכון תוכלו לראות רשימה של כל המצרכים ובלחיצת כפתור תוכלו להוסיף אותם לרשימת קניות שלכם. אחר כך האפליקציה תיקח אתכם צעד אחר צעד בהכנת המתכון בשילוב עם תמונות וקטעי וידאו. היא תדאג להפעיל לכם טיימר כשצריך ותקריא בשבילכם את ההוראות כדי שאתם תוכלו להתרכז בבישול. האפליקציה הזו נהדרת למשפחות עם ילדים היות והיא מאפשרת לכם לתכנן את כל הארוחות שלכם למשך כל השבוע. אתם רק בוחרים את המתכונים והיא מסדרת לכם רשימת קניות שמסודרת על פי המחלקות השונות בסופר, כדי שגם הקניות שלכם יהיו מסודרות יותר. אז אם מתחשק לכם להשתדרג במטבח, זו בהחלט האפליקציה בשבילכם. ונסיים עם שלושת האייקונים האלה שאתם רואים למעלה. אמנם לא מדובר באפליקציה, אבל אנחנו חושבים שזה צריך להיות בכל טלפון. כל מה שעשינו כאן הוא להיכנס לאנשי הקשר שלנו וליצור שלושה אנשי קשר חדשים. אחד של המשטרה, אחד של מגן דוד אדום ואחד של מכבי האש. אחר כך נכנסנו לכל אחד מאנשי הקשר האלה ולחצנו על צור קיצור דרך. זה הציב לנו אייקון לאיש הקשר הזה על גבי מסך הבית שבלחיצה אחת תתקשר ישירות אליו. זה אולי נשמע לכם קצת פרנואידי, אבל נתקלנו כבר בכמה וכמה סיפורים של אנשים שהיו במצב חירום ומרוב לחץ שכחו איך לתפעל את הטלפון שלהם. איפה בדיוק נמצא אייקון של אפליקציית הטלפון? על מה לוחצים כדי להגיע לאפשרות החיוג? האם מגן דוד אדום הוא 101 או 102? כל ההחלטות הפשוטות האלה הופכות לקשות הרבה יותר כשאתם בלחץ ויעלו לכם בשניות יקרות. ולכן עדיף שיהיה לכם כפתור ברור שלחיצה עליו תזעיק שוטר, אמבולנס או מסעית כיבוי אש. אתם מוזמנים גם להוריד אייקונים שיהפכו את הבחירה בכפתור הנכון לפשוטה עוד יותר. וזהו. אלו היו חמש אפליקציות שאנחנו חושבים שצריכות להיות לכל מי שיש לו אנדרואיד. אם אתם רוצים שנעשה סרטון דומה על אפליקציות לאייפון, השאירו לנו בקשה בתגובות לסרטון למטה. מקווים שנהנתם, נתראה בפעם הבאה.